ואני רוצה לשאול אותך, עידן, אם אתה מכיר ילד שקוראים לו עידן. כן? שגם... אח של בן בן. לא, אבל אני מכיר עידן אחר שאני עכשיו מצלם, שגם לא יש שום הולדת, נכון? אתה, מה אתה יכול לספר לי על עידן? זה חבר טוב. את עידן? את אוהבת את עידן? למה את אוהבת אותו? כי אני אוהבת את השיער שלו. הוא יודע, הוא נתן קצת מכות, אבל היום לא נתן. אבל היום מה? הוא קצת לא נתן מכות. הבנתי. איזה מין ילד הוא עידן? נהדר. שהוא אוהב לשחק עם ארגז החול. מה אתה יצא? אצל פעם בתחרות הוא רצה לנצח אותי. הוא ילד נחמד. הוא כל הזמן עוזר לי. אתה מכיר ילד שקוראים לו יונתן? כן. כן? ומה אתה יכול לספר לי עליו? איזה ילד הוא? ילד שיותר יפה. יונתן הוא... פיצה! לא! הוא מתאר כל כך יפה והוא מציג. אני אוהב לשחק איתו. וגם הוא שר. הוא פיצה. הוא פיצה? כן, אוכלים אותו עם עגבניות ופטריות. היום יונתן ביקש ממני לצייר אותו בציור של חוף הים היום, וציירתי אותו. וגעתי לו בקערה. שהוא מתוק? הוא מאוד נחמד. באמת? מה, למה הוא מאוד נחמד? מה הוא עושה? הוא משחק. ספיר אותה, בספיר לצלם. הוא לא עושה פאוור-רנג'רס שהורגים. הוא עושה פאוור-רנג'רס שטובים. את רוצה לאחל להם משהו ליום הולדת, לעידן או ליונתן? אני רק שמתי עליו את השם. אני רוצה. לא? את רוצה אז תגידי לי, כן. שיפרחו כפרח פורח. גם אני רציתי להגיד את זה. אני רוצה גם להגיד. מה את רוצה להגיד? מזל טוב. שיפרח כפרח פורח. כבר אני אמרתי. כן, יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. שיהיה לו פרפרים יפים. אני מאחל לו שיהיה לו חולצה שחורה. שגם הוא יהיה, שהוא יפרח כפרח פורח. שיהיה שמח. שאני רוצה שיהיה לי מלא יום הולדת שמח. לא. שאני שמח. Bye.